הייתה ישיבה גדולה, לפני למעלה מ-50 שנה פה בארץ. היה לאחד התלמידים הבעבועות, מחלת הבעבועות. כל הפנים שלו, לא עליכם, פצעים ומוגלה. כל התלמידים הלכו לבקר אותו, את החבר הזה בישיבה, וכולל הרב. אבל לא התקרבו יותר מדי, כי זה, אתה יודע, מרתיע. הם ממתינים שם, מדברים איתו ככה, מחזקים אותו, ופתאום האמא של התלמיד החולה נכנסת. היא רצה אליו. עם איזה שקית שהביאה לו, שמה לו את זה על השולחן, חיבקה אותו. כפרה עליך, בן שלי. איזה יפה אתה, אמא אוהבת אותך. אחד התלמידים שמע את זה. אמר לרב, הרב, תגיד, האמא רואה את הבן שלה? ואז ענה לו הרב דבר מאוד חכם. הוא אמר לו, תדע לך, אמא לא רואה את הפצעים. כל אמא פה שנמצאת, יכולה להעיד את זה על עצמה. יגידו לה שהילד שלה עושה שטויות, והוא עושה בעיות, כפרה עליו, הוא ילד טוב, סתם אומרים. על כל פשע, אמא תכסה? אהבה, היא אוהבת אותו. כשיש אהבה בין בני זוג, הכל מתגמד, הוא אוהב אותה, לא מעניין אותו. ישנה, לא הכינה אוכל. יש מה להגיד, הוא יגיד לה. כי אנחנו בני אדם, אבל זה לא יפגע לו באהבה שלו. זה לא אהבה עם אינטרס. היא לא אוהבת אותו כי יש לו כסף. היא אוהבת אותו כי זה מה שהוא. אני אוהבת את בעלי, לא, זה לא תלוי בכלום. היום יש לו כסף, מחר חס ושלום אין לו כסף, היום בריא, מחר חולה. היא לא תעזוב אותו כי הוא חולה, כי היא אוהבת אותו. כמו שהוא אמא אוהב את הילד. זה פירוש ראשון, על כל פשעים תכסה אהבה, כשיש אהבה, הקדוש ברוך הוא מכסה על כל, האדם מכסה על כל הפשעים. אבל שימו לב, עוד פירוש. פשע, לא עליכם, אדם יהודי. מגיע באזור, אין פה את זה, אבל נגיד, חס ושלום, שלא יהיה, כן? מגיע, רואה חנות בשר בדץ, המבורגר בדץ, מצד ימין ליד, המבורגר חזיר. הוא בא ומסתכל לשמיים ואומר, בורא עולם, אני אוהב את המבורגר בדץ, אבל בשביל להכעיס אותך חס ושלום, אני נכנס לאכול חזיר. איך אני? זה נקרא פשע, להכעיס. מה בורא עולם אומר לנו בפסוק? ככה שלמה מלך אומר, על כל פשעים תכסה, אם יש לכם אהבה אחד מהשני, כל פשע שתעשה אני מכסה לך אותו. היא לא ענתה לי, הרב. אנשים רבים על שטויות היום. שטויות! שטויות! שלך שלום עם בעלך. את לא רבה עם בעלך בגלל הילדים. אוי ואבוי. אוי ואבוי לאישה לריב עם בעלה בגלל הילדים. אבל הרב הוא ממש קשה עם הילדים. אין בעיה, דברי איתו אחר כך. תגיד, תסבירי לו. הוא לא מקשיב, קריא אותו לרב. שיהיה שלום. תעשי הכל שיהיה שלום. תעשי הכל שיהיה שלום. תהפוך עולמות. שלום יהיה בבית. ובורא עולם מבטיח. על כל פשעים אני מכסה. אם יש אהבה. יש אהבה, אני מכסה את הכל.